אני גדלתי בוורשה, נולדתי שם. היה בית דתי מאוד. אבא שלי שמו היה יעקב אריה. אמא שלי חווה, היו לי שני אחים קטנים ממני. בפסח 43 ישבנו בליל הסדר בבית, שמענו יריות, ידענו שמתחיל המרד, ירדנו לבונקר והיינו שמה 7 ימים. הם ידעו שיש בונקרים הגרמנים. ואז הם התחילו לשרוף ולהרוס. לא היה ברירה, יצאנו החוצה, ידיים למעלה. אבא שלי, הגרמנים ירו בו. הייתי ליד אמא והובילו אותנו לאומשלגפלץ. ושם הכניס אותנו לקרונות, כמו סרדינים, עד שמגיעים למיידנק. במיידנק משם לא יוצאים חיים. באו לחפש עובדים, ואז אמא דחפה אותי, לך לעבודה. אמא שלי, חווה עם שני אחים, נשארה במיידנק. לא נפרדתי ממנה. כשהגענו במחנה מיילץ, צרבו לנו את זה. כתוב KL, זה קונצנטרציונסלאגר, שזה מחנה ריכוז. שם כבר ממש היינו חצי מתים, עם מכות, מי שלא יכול היה, היו יורים בו, זה מה שאני זוכר. ואז עוד פעם הבירו אותנו לדחאו. ראינו שהגרמנים מתחילים לברוח. ואז פגשנו את האמריקאים. אני קיבלתי טיפול מהם, עד שהחלטתי לעלות לארץ. באפריל 48 הגעתי לתל אביב, קיבלנו רובה, 5 כדורים. היינו מבסוטים שאנחנו חיים ושאנחנו יכולים להילחם למען הארץ. התחתנתי עם ציפורה ב-15 ביוני 1950. יש לי 3 ילדים, הבן הגדול שמו אריה על שם אבי, הבת אחריו נקראת חווה, על שם אמי, הבן הקטן, דורון דוד, זה על שם האח שאחריי. יש לי 8 נכדים ו9 נינים. זה הנקמה שלנו בהיטלר.